הפסוק אומר, לא טוב היות האדם לבדו. בקבלה מסבירים את הפסוק הזה בצורה כזאת, מפסקים אותו ככה, לא טוב. מתי האדם חושב שהוא לא טוב? מתי האדם חושב שהוא לא מושלם, שהוא לא בסדר, והוא חי בהלקאה עצמית? כשהוא לבדו. טוב, לא טוב, היות האדם לבדו. כשהוא נמצא לבדו, ככה הוא חושב. מה זה הוא נמצא לבדו? כאשר האדם לא חי את מה שעוברים כולם. הוא חי רק את עצמו. אז הוא אומר לעצמו, אני טעיתי, אני חטאתי, אני פשעתי, אני הלא בסדר. ומה עם כולם? כולם צדיקים. אני הרשע וכולם צדיקים. כשהוא חי בתנועת נפש הזאת, הוא גומר את עצמו. אז באים בתורה ואומרים לו, לא טוב. אם אתה מרגיש את עצמך שאתה לא טוב, זה בגלל שהיית לבדך. אתה לא למדת להכיר איפה העולם, ומה הרמה של הבריות, ועד כמה הם מסוגלים, וכו' וכו'. איך קוראים לצורת ההשקפה הזאת?